מחלקת המחשוב ואנחנו יצרנו לכם מכונה של אמזון שכוללת בתוכה את כל התוכנות שאנחנו עובדים בהן במעבדה וכל חבילות הפייתון שאנחנו עובדים איתם גם כן. ככה זה יחסוך לכם את בעיות ההתקנה בכל הקטע של הפרויקטים ובמעבדה האחרונה. איך אנחנו נכנסים לשם? אז קודם כל במסך של מה איתה הוא יש את מספר הקורס, אני לוחץ עליו. ופה מופיע לי מסך עם כל התוכנות שאנחנו עבדנו איתן, MySQL, NetLogo, AngRock, OpenSCAD, Redis, שרת וקליינט ופייצ'רם. אני לוחץ על פייצ'רם. ופייצ'רם מתחילה לעלות. אני מחכה עד שהיא עולה. אחרי 2-3 דקות שכל הקונפיגורציה מתבצעת, עולה המסך של פייצ'רם כמו במקרה הרגיל. אני עושה create new project. ואני נותן לו שם משמעותי. נקרא לו הדגמה 1. ואני משתמש ב-existing interpreter שבוחר את פייתון 3.5 ב-Virtual Environment שנקרא SIM ולוחץ Create. נפתח לי פה המסך של פייצ'רם כמו שנפתח במחשב שולחני רגיל והוא נפתח לי פה בהדגמה אחד. יפה. אוקיי, עכשיו מה הדרך הכי טובה לעבוד במקרה שלנו? אז קודם כל צריך להוריד את הקבצים במודל ולפתוח אותם בפייצ'רם. לפתוח אותם בפייצ'רם, את לאב 8, אוריג פייס ואוריג את שני קבצי העזר ואת לאב 8. עכשיו, לאחר שפתחנו אותם בפייצ'רם הרגיל, להתעלם מהודעות השגיאה שיהיה לנו וכל זה, אני פשוט מעתיק אותם אחד אחד ומעביר אותם למכונה של אמזון. אז בואו נעתיק אותם. אני עושה קונטרול A, קונטרול C. ניגש למכונה של אמזון, לוחץ פה לחצן ימני, New, Python file, וקורא לו Lab 8. עושה Ctrl V. ואותו הדבר אני מבצע גם עם שני קבצי העזר. לאחר שטענתי את הקבצים בפייצ'רם, אני צריך לשנות פה את הפסים ולדאוג שהקבצי העזר שלי יותאמו לעבודה לאפליקציית רשת. אני עושה את כל השינויים האלה פה, לאחר שאני אגמור את השינויים, אני אריץ את היישום. את כל קבצי העזר כדאי לי לשים במה שנקרא My Files, שזה הדבר הזה. יש לנו פה את Home Folder, ואני יכול פה בצורה ממש קלה וטובה להעביר קבצים. למשל פה, יש לי פה את כל הקבצים במחשב שלי, ואני יכול להעביר להן התמונות או כל דבר אחר. Home Folder, נפתח אותו. אוקיי. This folder is empty. אוקיי. אז אני יכול להעביר להן את כל הקבצים שלי. למשל, אני אעביר את כל הקבצי XL שיש לי אותם בהורדות. אז בואו נראה, הורדות, קבצי XL, איפה הם? הנה, כל הקבצים האלה. אני יכול לסמן אותם ולהעביר אותם להנה. שימו לב, הוא טוען אותם. ככה אני מעביר את כל הקבצים שמעניינים אותי, כל התמונות שמעניינות אותי וכל שאר הקבצים, אני מעביר להנה, להום פולדר. אני גם מעביר את קובץ הלנדמרקס. קובץ הלנדמרקס הוא קובץ ממש גדול. אנחנו ביקשנו מאמזון שיתנו לנו פתרון
שזה לא ייקח כל כך הרבה זמן לסטודנטים להוריד את זה, בינתיים אנחנו מעלים את זה ככה. זה לוקח מספר דקות, בסביבות 10 דקות, משהו כזה. אוקיי, זה לקח משהו כמו 10 דקות רבע שעה, מי שיש לו זמן מוזמן, אמזון אמורים לתת פתרון באחד הימים הקרובים. בכל מקרה, בואו נראה איך אני מוצא את הפס בשביל לשנות את כל הפסים בתוך הקובץ לאב 8. בתוך הקובץ לאב 8, שימו לב שכל הפסים מותאמים למחשב האישי שלי. אני צריך לשנות אותם שזה יתאים ליישום באמזון. אז מה שקורה באמזון, אנחנו את כל קבצי הפייתון שמנו בתוך הדירקטורי של PyCharm, בתוך הדירקטורי של הפרויקט, ואת כל שאר הקבצים שמנו בתוך My Files. עכשיו, אני צריך למצוא את הפס ל-My Files, אז אני כותב פה בתוך Files, אני כותב Open, והוא נפתח לי במה שנקרא Photon User. אני עושה דבר כזה, ואני, my documents, my files, הנה, my files, יש לי פה את home folder. אני מסמן את זה, וזה הפס שלי. אני לוקח, מעתיק אותו, ומדביק אותו בתור הפס בתוכנה של PyCharm. שימו לב, לאחר שאני משנה את הפסים, אז גם אני משנה את השמות של הקבצים, של קבצי העזר, ל-face average ו-face helper, כי אני עושה מתוך לאב 8 אימפורט לשניהם. אני צריך גם להגדיר פס לדירקטורי של התמונות. זאת אומרת, התוכנה תרוץ, תקבל בתור פרמטר, איזה שם של דירקטורי מסוים, וכל התמונות JPG בתוך אותו דירקטורי, תעשה מהם את המיצוע. אז אני חייב לפתוח פה איזשהו תיקייה חדשה. אז אני לוחץ על Add Folder, ופה אני יכול לקרוא לו איזה שם שאני רוצה, נניח אני קורא לו פיקס, אבל אתם יכולים לקבוע כל שם שהוא. לוחץ Enter ויש לי פה פיקס. לאחר ששיניתי את כל הפסים, שמתי את הקונפיג מתוך הפיירבייס, שיניתי את השמות של הקבצים, אני יכול להריץ את הקובץ, את הקבצי קלט שקיבלתי. אני הולך לטרמינל, וכותב פה striplet run lab8py. זה אמור לעשות לי redirect לקובץ, לבראוזר שלי. והנה, אני רואה פה את היישום. אני יכול כמובן לעשות פה browse files כמו שראינו, ואני יכול להגיע פה, מפה ל-PC שלי ל... אני לא יכול להגיע, מפה אני לא יכול להגיע למחשב שלי, browse. אוקיי, אז אני יכול גם להטעין את התמונות בתוך my files, אבל היישום רץ. זהו, ככה אני מריץ את קבצי התקנה, אני אחרי שאני מריץ את זה, אני עושה את כל השינויים כמו שביקשו, ובעצם אני מסיים את המעבדה הזאת.